בוקר טוב מאולפן אדומדיה, הטלוויזיה של מעלה אדומים בשידור חי. אז אחרי החגים חוזרים לשגרה ופותחים את שנת הלימודים האקדמית. איתי באולפן חברת מועצת העיר ומחזיקה בתיקי האקדמיה, הנשים והבריאות. מעיין מור, שלום לך. שלום, שלום וברכה. אז שמחים שחזרת אלינו. כיף, כיף להיות כאן. לגמרי. אז שנת הלימודים האקדמית באמת הולכת להיפתח ביום ראשון הקרוב. אלפי סטודנטים מהעיר יחזרו לספסל הלימודים. איך בעצם אתם נערכים בתוכניות שלכם לסיוע לאותם סטודנטים? כמו שאנחנו אוהבים לעשות, אנחנו תמיד בעד לערבב פלז'ר עם פלז'ר. אז מצד אחד אנחנו עובדים על הפקה מסיבית לכל הסטודנטים החדשים של כרטיס סטודנט בעיר. שמי שלא יודע, זה כרטיס שמעניק שלל הטבות והנחות בעסקים פה במעלה אדומים, שככה באמת נרתמו לפנק את הסטודנטים, מתוך איזושהי חשיבה שאנחנו רוצים לעודד את הסטודנטים לצרוך פה, לבלות פה, לקנות כאן. אני חושבת שזה איזשהו win-win לכולם, ומעבר לעסקים, גם המתנס נתן הטבה משמעותית ומסובסדת לסטודנטים בחלק מהחוגים ובקאנטרי, וחלה תרבות מציע מנוי מוזל, זאת אומרת, כולם ממש ממש נרתמים לתוך המאמץ להשאיר את הקהילה הזאת בעיר ולחבר אותה לעיר ולתת להם, אומנם אין פה מוסד לימודים, אבל שירגישו בבית ויהיה להם פה כיף. ולצד זה אנחנו גם כמובן עובדים על אירועי תרבות, הולך להיות אירוע חנוכה מטורף כמיטב המסורת שלנו. אני לא יכולה עדיין להרחיב, אבל וואו, ממש יש למה לחכות. האמת שתמיד אתם ככה מפתיעים עם איזה משהו ייחודי, אז אנחנו נחכה בסבלנות. כן, כן, הצבנו רף גבוה, אנחנו כל פעם מנסים לעלות מעליו, וברוך השם, זה בינתיים אנחנו רואים מגמת עלייה, ויש יש התרגשות לקראת חנוכה, אנחנו מתכננים הפתעה גדולה. אז בוא נדבר על מה שמעניין את רוב הסטודנטים לדעתי, מלגות. מלגות. יש מלגות? אז כן, האמת, הבאתי אביזרים, יש חוברת שהוצאנו השנה, שבתוך החוברת הזאת אפשר למצוא מידע הרבה יותר מפורט לגבי המלגות שיש בעיר מאשר מה שאני אספר כאן, אבל אני כן אספר שמעלה אדומים היא אחת מהרשויות שבזכות ראש העיר ומפעל הפיס ואיזשהו שיתוף פעולה שנערך בין העירייה למפעל הפיס, הצלחנו להביא להגדלה משמעותית של גובה המלגה ושל מספר המלגות. זאת אומרת, יש במעלה אדומים מלגה, מלגת פרח וכל מיני מלגות על בסיס מעורבות חברתית, שאם בשאר הארץ מקבלים עליהם בין 5,000 ו-6,000 שקלים, פה בעיר מקבלים 10,000 שקלים, שזה סכום ממש לא מבוטל, בתמורה להתנדבות שהיא משמעותית וערכית ומענה, וגם תורמת, גם הסטודנט נתרם ממנה וגם בטח תורם לקהילה. וגם מספר המלגות עלו, זאת אומרת, אם התחלנו עם 80 כאלה, היום אנחנו כבר עומדים על 200, והמספר הזה באמת רק הולך ועולה. אז כדאי, כדאי להתעדכן, לראות, החוברת הזאת ביום ראשון תעלה לרשתות החברתיות וגם בקבוצות וואטסאפ, והיא תתחיל ככה להסתובב גם בגרסה הדיגיטלית שלה, וחוץ מזה אפשר לבוא למרכז צעירים. כן. ולקבל אותה ביד, מה שנקרא. אז אם כבר הזכרת את מרכז צעירים, באמת דיברת גם קודם על זה שפה יש משהו שונה מרחבי הארץ, אז באמת התיק הזה של תיק האקדמיה הוא תיק ייחודי שיש פה במעלה אדומים. נכון, נכון, זה באמת איזושהי מחשבה משותפת עם גיא יפרח, שהוא מחזיק תיק הצעירים וממלא מקום ראש העיר, כמובן עם ראש העיר, שחשבנו איך לשים את הסטודנטים פה על המפה. זה היה איזשהו תחום שלא כל כך נגעו בו. אני באה מעולם הסטודנטים, הייתי יושבת ראש אגודת הסטודנטים באוניברסיטה הפתוחה, וככה החלטנו להביא את ה, נקרא לזה, קשרים, ניסיון, כישורים לתוך לתוך העיר, ושכל הסטודנטים פה ייהנו מזה. ואני חושבת שהתוצאות מדברות בעד עצמן, כי קרתה פה מהפכה משוגעת. מדהים, אז בהחלט שווה להיות רשום פה, שווה להיות סטודנט במעלה אדומים. לגמרי, אנחנו מאמינים בזה. מצטרפת לזה, לגמרי. אז בעצם אפשר להתעדכן גם בוואטסאפ, נכון? ובפייסבוק. נכון, יש לנו וואטסאפ, אם אפשר, הנה המספר שלו כאן. כן. זה מעין מענה אוטומטי כזה, שכששולחים הודעת וואטסאפ שווה לשלוח, מקבלים מענה אוטומטי, ואז בתוך המענה הזה
יש בעצם קישור להרשמה לכרטיס סטודנט, קישור הצטרפות לקבוצת וואטסאפ, לקבוצת פייסבוק, הקבוצת וואטסאפ היא שקטה, רק אני שולחת בהודעות ורק הודעות סופר רלוונטיות וחשובות לסטודנטים, אז ככה אתם יכולים להיות בטוחים שלא תפספסו שום דבר. מדהים. ושווה אז רגע להתעכב על, על המרכז צעירים, נכון. שהוא באמת הפך להיות בית, ועכשיו בקורונה עדיין לא כל הסטודנטים חוזרים ללמוד מהקמפוסים, ואנחנו מאפשרים, מי שעדיין לומד מרחוק, או מי שצריך מקום שקט יותר ללמוד בו, יכול לבוא למרכז צעירים. שי שבו מנהל מרכז הצעירים, הוא כל כך אכפת לו וכל כך רוצה, מקבל את כולם בזרועות פתוחות, ואפשר לבוא, ליהנות ממרחב שקט, כיתות לימוד, פינת קפה, באמת כל הפסיליטיז. וגם לא סתם שקט וזה, גם באמת מקום פשוט מדהים שפותח את הראש ואת השקרות. הכי יפה בארץ, בלי להגזים, בלי להשתחצה, המרכז הזה הכי יפה בארץ, נקודה. אין ספק. מעלית. אז נסיים את נושא הסטודנטים באיזשהו איחול שלך להם לקראת פתיחת שנת הלימודים. טוב, אז אני יודעת שלימודים זה קשה. זה קשוח. אתם הולכים, מי שמתחיל הולך לעבור תקופה קשוחה, ומי שממשיך כבר מכיר את, את הקושי שיש. אל תשכחו ליהנות מהדרך, זו תקופה שלא תחזור, ועכשיו איזושהי הזדמנות שיש לקבל חברים חדשים ואנשים חדשים, וגם כלים לימודיים, אז תיהנו מזה, ובהצלחה ענקית לכל הסטודנטים במעלה אדומים שמתחילים וממשיכים ללמוד. אנחנו פה בשבילכם, וניתן לכם את כל הכלים כדי להצליח. אנחנו מצטרפים לברכות גם כאן מצוות אדומדיה. ולנושא אחר, את בעצם גם מחזיקה בתיק הבריאות. תוכלי לעדכן אותנו מה מצב התחלואה היום? זה מעבר חד. כן. אז לשמחתנו, ברוך השם, מעלה אדומים היא במגמת ירידה במספר המאומתים. אנחנו עומדים היום על פחות מ-100 מאומתים. אנחנו כבר נחשבים לעיר צהובה, והמספר הזה יורד ב... כל כך, בוא נגיד כדי לסבר את האוזן, לפני שבועיים היינו על כמעט 400, לפני שבוע על 150, זאת אומרת, אנחנו יורדים מאוד מאוד מהר, ולדעתי זה ממש עניין של זמן מאוד קצר עד שכבר נחזור להיות עיר ירוקה, וזה חשוב לומר, מעבר למאמצים שהעירייה והמתנ"ס, ופיקוד העורף ומד"א וקופות החולים וכולם, כולם עושים משרד הבריאות כמובן, זה, יש פה עניין של, של שיתוף פעולה של, של התושבים, שבסוף בלי זה, כאילו, זה המפתח. והתושבים משתפים פעולה בעניין בדיקות, בעניין חיסונים, בעניין בידודים, בעניין מסכות, ואנחנו רואים את התוצאות של זה, אז מגיע תפיחה על השכם לתושבים שלנו פה. לגמרי, ואולי תני באיזה מילה, הפיילוט שהולך לצאת כאן במעלה אדומים, כיתה ירוקה. אז... בתקופה של הקורונה הכל כזה ניסוי וטעייה, כאילו אנחנו במדינה, לא רק אנחנו, בודקים כל פעם, בוחנים איך דברים משפיעים על דברים אחרים, כדי להתנהל בצורה הכי בטוחה לכולם. אז אם ההנחיה הכללית ונגיד ההיגיון הבריא אומר שאם יש ילד מאומת, אז אנחנו שולחים אותו לבידוד, וכל הכיתה הולכת לבידוד, ועכשיו אנחנו קוטעים את השגרה ואת שנת הלימודים שגם ככה... גם ככה לא, אין שגרה. אז הפיילוט הזה בעצם מאפשר איזשהו מתווה שבו לא כל הילדים יצטרכו להיכנס לבידוד ויעשו בדיקות יומיות, ואז יוכלו להמשיך בשגרת הלימודים, לבוא לבית הספר, וגם להיות בטוחים שאנחנו, שהם בריאים, ואף אחד פה לא מסכן אף אחד, ואנחנו בשאיפה שזה יהיה מפתח לשמור על שגרת תקינה לאורך זמן. אז זה הולך להתחיל עכשיו במעלה אדומים? כן, כן, זה הולך להתחיל בבתי הספר בעיר, ובואו נאחל בריאות, שלא נצטרך לא בידודים ולא בדיקות, ושנחזור כבר לשגרה אמיתית. לגמרי, אז בואו נדבר גם באמת על מבצע חיסונים. השבוע התקיים מבצע חיסונים שממש תוך כמה שעות חוסלו כל המלאי שהביאו, הולך להיות מבצעים נוספים. אז זה באמת מתחבר לשיתוף הפעולה של התושבים במעלה אדומים שמגלים אחריות, מטורפת לנושא הזה. וכן, בטח שיהיו עוד מבצעי חיסונים, ובטח שאנחנו נביא עוד חיסונים למעלה אדומים, אבל לא צריך לחכות לזה. אפשר להתקשר היום לקופת החולים, לקבוע חיסון. כל קופות החולים היום עושות חיסונים פה בעיר, לא צריך לצאת בשביל זה מהעיר. יש זמינות של תורים מאוד מאוד גבוהה, ושווה לו, כאילו, אל תחכו, אנחנו נעשה, אבל אל תחכו לנו. תקשרו לקופת חולים, תתחסנו. זה חשוב.
אני מצטרפת לזה לגמרי, ויחד עם זה באמת יש המון המון דיבורים של חששות סביב החיסון השלישי, ככה הדיבור מאוד מאוד גבוה סביב הנושא הזה. מה את בכל זאת יכולה להגיד למישהו שמתלבט ואומר ללכת על זה, לא ללכת על זה? אני מאוד מבינה את החששות. זה באמת מצב שהוא חדש. גם לחלות בקורונה זה מאוד מפחיד, וגם להכניס לגוף שלנו משהו שהוא חדש לנו זה מאוד מאוד מפחיד. אז אני לגמרי מבינה את החששות, וזה טבעי. והייתי מנסה רגע לשאול, שכל אחד ישאל את עצמו ממה הוא פוחד. כי אם הוא פוחד מזה שהוא שמע שמכירים, היה להם יום יומיים קשים אחר כך, כי הם לא הרגישו טוב, אז הייתי אומרת שזה אולי פחד שאפשר קצת שווה להתגבר עליו ולקפוץ למים, כי הקורונה עשויה לפגוש אותנו הרבה יותר גרוע. אבל אם זה פחד שנובע ממצב רפואי עדין, או מאיזשהו חשש כזה של היסטוריה רפואית שאנחנו לא כל כך בטוחים, אז אפשר להתייעץ עם הרופא משפחה. הרופא משפחה גם ידע לתת לנו מידע ולענות לנו על השאלות שקשורות לחיסון, והוא גם מכיר אותנו ויודע את ההיסטוריה הרפואית שלנו, ואת האלרגיות שלנו, ואת הבעיות שלנו, וידע לתת לכם את העצה הכי טובה והכי מתאימה לכם ונכונה. טוב, אז אנחנו שוב שווים וקוראים, אנחנו רוצים לחזור להיות עיר ירוקה, לכו להתחסן. אנחנו נשאר בתחום הבריאות והנשים. החודש מציינים את שבוע המודעות לסרטן השד. בקידום מעמד האישה, כרגיל, עושים מהדבר הזה גם פסטיבל, באמת דוחפים להעלאת המודעות לנושא הזה. זה כבר לא שבוע, זה נהיה חודש מודעות. הנה, הבאתי מסכות שחילקנו בשנה שעברה. של פורום הנשים עם הסמל של הגילוי מוקדם מציל חיים. חשוב לומר, זה לא רק קידום מעמד האישה, זה גם קידום בריאות בעיר, זה גם מחל התרבות, זה גם המתנס. כולם פה שותפים, ובאמת הולך לצאת איזשהו קמפיין העלאת מודעות מאוד מאוד גדול ויצירתי, כמו שאנחנו אוהבות לעשות. אבל מה שיפה לראות השנה, שאני חושבת שהשנה זה יותר מתמיד, זה שאנשים לא חיכו לעירייה או למתנס או לגופים העירוניים, אלא אנחנו הולכים לקניון והולכים לסופר ורואים טלוויזיה, ואנחנו פשוט רואים את זה בכל מקום. אני לא יודעת אם יצא לכם מסתובב לאחרונה, זה פשוט נמצא בכל מקום, וזה דבר שהוא יפה לראות, והוא כל כך מעיד על החשיבות שיש לגילוי המוקדם הזה, וכמה כולם מכירים בה ורוצים להירתם כדי לעודד את האנשים ללכת להיבדק, כי זה באמת מציל חיים, זה הסלוגן, אבל זה באמת מציל חיים. כן, ואני חושבת שכל אחד מאיתנו מכיר מישהי שעברה את זה, בסוף הסטטיסטיקות מדברות על 1 מ-9. כיום בעצם הבדיקות של הממוגרפיה הן מגיל 50 בלבד, אבל שומעים יותר ויותר על מקרים של נשים הרבה יותר צעירות. מה הן יכולות לעשות כדי בכל זאת להיבדק? נכון, אז קודם כל נתחיל עם מי שמעל גיל 50, יש בדיקות ממוגרפיות תקופתיות, שזה בסך הכל בדיקת רנטגן, צילום רנטגן, לא פולשני, לא כואב, וכדאי באמת להקפיד ולעשות אותו. ומי שמתחת לגיל 50, אני יודעת שלא תמיד נותנים, וכרגע משרד הבריאות, ההמלצה היא מעל, אז עוד לא מממנים את זה. אז אפשר לעשות פרטי, אבל חוץ מפרטי אפשר גם כן דרך השירות הבריאות הציבורי, להתייעץ עם כירורג שד, לעשות בדיקות של מישוש עצמי, לבקש אולטרסאונד שד. יש דברים שאפשר לעשות, אני בגיל ה-30 ואחת לתקופה, זה בהחלט דברים שאני עושה, כי בסוף יש משמעות עצומה לאם מגלים את המחלה הזאת מוקדם או מאוחר. וזה בידיים של כל אחת כלפי עצמה, זה בטח בסרטן השד, זה בכל סוגי הסרטן, וכל עוד זה בידיים שלנו, בוא נגיד, לא הכל בידיים שלנו, אבל מה שבידיים שלנו, אז לא לוותר, לעשות את זה. אני מצטרפת לדברים האלה שאמרת, ובכלל אני רוצה באמת להודות לך על כל העשייה המדהימה שלך בכל התיקים, כחברת מועצת העיר כבר הרבה שנים. שיהיה המון בהצלחה. בהצלחה ובריאות לכולם. אמן.